בוקר טוב לכל מי שמצטרפות אלינו בלייב הזה. הרבה זמן עבר מאז שעשיתי משהו פומבי, כמעט שנה, בגלל שאיבדתי את הקול שלי. אז הקול שלי עדיין אבוד, אבל אני בכל זאת מחליטה להתגבר על זה ולנסות. המקסימום אני אצא צרודה כל המפגש הזה. אז המפגש הזה מוקדש לחברות בקבוצת הפייסבוק שלי, שנקראת אנדומטריוזיס סיפורי ריפוי וטיפול טבעיים, שהלייב הזה בכלל היה אמור להיות משודר שם, ומסיבות טכניות לא הצלחתי לעשות את זה, אז פשוט אני אשתף אותו אחר כך בקבוצה, כי הקבוצה הזו מיועדת לנשים שמחפשות את הדרך לטפל בעצמן ולהירפא מאנדומטריוזיס, והדרך הזו יכולה להיות דרך מאוד פתלתלה ונסתרת, במיוחד כאשר עדיין במיינסטרים, כשאנחנו מגיעות לרופאים ואפילו נכנסות לרשתות חברתיות, מאוד מאוד קשה למצוא המלצות, הכוונות או רמזים לכך שאפשר גם אחרת, שאפשר להירפא, שאפשר לטפל בעצמי, שאפשר להרגיש טוב גם עם מחלה כרונית שלכאורה אמורה להחמיר עם הזמן. אז מה שעשיתי היה לאסוף שאלות שהתפרסמו בקבוצה שלי בחודשים האחרונים, ושלא הצלחתי להגיע לענות אליהן, בכוונה או בתקווה לנסות עכשיו לייצר איזה מאגר של שאלות ותשובות, ולהתחיל ככה אולי איזה תרבות חדשה של וובינרים של שאלות ותשובות, כדי שתהיה כתובת שאפשר לפנות אליה ולשאול אותה את השאלות הכי הזויות, הכי מוזרות, הכי שנשמעות בלתי אפשריות, ואפילו הכי מפגרות, הכי בסיסיות, כדי שאפשר יהיה להתקדם, שנשים לא תצטרכנה לשבור את הראש לבד, כמו שאני שברתי את הראש בתחילת דרכי. אז נתחיל. לפני שאני אתחיל, אני אגיד אולי מילה על מי אני ולמה אני חושבת שאני יכולה לענות על שאלות שקשורות לריפוי של אנדומטריוזיס. אז מי שלא מכירה אותי, ובמיוחד מי עוקבות חדשות, כי לאחרונה חזרתי להיות קצת יותר פעילה במדיה, מי שחברות חדשות בקבוצה שלי, ולא כל כך יודעות מי אני, אז אני חני אייזנשטט כרמי. את קבוצת הפייסבוק שלי פתחתי בשנת 2016, היא פעילה כמעט עשור, תכף נחגוג ליום הולדת, ואני פעילה כמעט 15 שנה, לקידום המודעות לטיפול טבעי וריפוי של אנדומטריוזיס. זה לגמרי נולד מתוך מה שאני הייתי צריכה, ומתוך מה שקרה לי. אני עברתי מסע ריפוי מדהים ומופלא שלקח אותי הרחק מעבר למה שחשבתי שאפשרי, וחוויתי ריפוי מלא של גוף ונפש. לא יכולה להתיימר להגיד מלא בנפש, אבל בטח מלא בגוף, והפכתי את זה זו נולדה כשליחות חיים, וממש ממש מסע חיים, שהוא המסע שלי, של הפצת האור, הפצת הטוב, ואתגור של מי שרוצה לגלות את הדרך, לאתגר אותה לצאת לדרך, לאתגר אותה לחפש את הדרך שלה לריפוי, כי אין דרך אחת. לפני שאני אתחיל להתייחס לשאלות שקיבלתי, אני רוצה להגיד משהו ממש ממש חשוב. אני לא מתיימרת לדעת הכל. אני באה מעולם של מדע, אני מדענית לשעבר, ופעם ממש חשבתי שאני מחזיקה בידע. האגו של אישה שגדלה על ברכי המדע היה מטורף. הענווה שנולדת כשאת מתרסקת ממחלה, ואת מחפשת תשובות, ואת מתחילה ללמוד, היא פשוט מדהימה, וככל שאני לומדת יותר ומגלה יותר, ככה אני מבינה כמה אני לא יודעת. ועד כדי מצב שאני ממש מרגישה שכאילו מי אני, מי סמני, להתיימר לדעת משהו בכלל בחיים האלה. מתוך המקום הזה אני הולכת לנסות לענות, ואני רוצה להזמין את כל מי שמקשיבה לי, לזכור משהו ממש ממש חשוב, שיותר חשוב מלדעת את התשובות, זה לדעת לשאול שאלות, כי תמיד יש עוד שאלות, אין תשובה אחת, אין תשובה סופית, תמיד יש רבדים ורבדים ורבדים של אמת, שמבקשים להתגלות, ואנחנו יכולות לגלות אותם ככל שנמשיך לשאול שאלות, ונמשיך להתקדם במסע. רמז למתי את מקבלת יותר סימני שאלה מסימני קריאה, הוא
שכשמישהו עונה לך בתשובה נחרצת, במיוחד אם מישהו עונה לך, לא, אי אפשר. רוב הסיכויים שהוא לא יודע מספיק. וגם אם אני אכשל ואהיה נחרצת באיזשהו כיוון, רוב הסיכויים שזה יהיה בכיוון שמעורר תקווה, אז שם תוותרו לי, אבל הנחרצות לפעמים היא עדות לאי ידיעה מספיק טובה. רחלי, את יכולה, את על מיוט, יופי. אני נראה ששמעתי משהו. אז להיזהר מרופאים שעונים בנחרצות, ממטפלים שעונים בנחרצות, ואפילו מנשים מתמודדות, שלכאורה מתמודדות עם אותם אתגרים, להיזהר מתשובה נחרצת מדי, להיזהר מתשובה שנשמעת כמו מבוי סתום. אני מאמינה, ומה שהוליך אותי מהרגע הראשון, מהמבוי הסתום הראשון שבו ישבתי מול רופא מאוד בכיר בישראל, שאמר לי, גברת, אין מצב, לזכור, אם אני נתקלת במבוי סתום, רוב הסיכויים שהמבוי הזה סתום זמנית. זה לא אומר שאין דרך, זה רק אומר שאני עוד לא יודעת מה הדרך, וגם זה שיושב מולי או יושבת מולי עדיין לא יודעת מה הדרך. אבל זה לא אומר שהיא לא שם, להמשיך לשאול ולהמשיך לחקור. אני מדליקה את המפוזר חום ומתחילה. עד כאן ברור? מקווה שכן. מדי פעם אני אתכופף לכבות ולהדליק את המפוזר חום. איזה יום חורפי קיבלנו, אה? טוב. אז אני רוצה להתחיל בשאלה ממש חמודה שקיבלתי בקבוצה שלי. יש לי קבוצה, למי שמקשיבות לי עכשיו דרך הפייסבוק הכללי, יש לי קבוצה מדהימה, שיש בה למעלה מ7,000 חברות וחברים, שקוראים לה אנדומטריוזיס סיפורי ריפוי וטיפול טבעיים, שנוסדה כי כשאני נכנסתי לקבוצות אחרות שהיו קיימות בזמנו, 2015, לפייסבוק, כדי לספר את הסיפור שלי, ולספר את מה שקרה לי ומה שקורה לי, ושריפוי הוא אפשרי, ולנסות להפיץ אור, אז חטפתי שטוז על הפנים. מה זה שטוז? בריונות סייבר מטורפת, שעד היום אני מתמודדת עם הפוסט-טראומה שהיא גרמה לי, והבנתי שזה לא מתאים, שאני אכנס לכל מקום שכתוב עליו אנדומטריוזיס, ואגיד ריפוי. אז הדלקתי את המדורה שלי, פתחתי קבוצה, ואמרתי, מי שמחפשת כבר תמצא, בחרתי שם כזה מעצבן במיוחד, שמכיל את המילה ריפוי, ולימים, תראו, 10 שנים אחרי, למעלה מ7,000 חברות וחברים, מכל קשת בעלי העניין, יש בה גם מתמודדות, גם בנות ובני משפחה, בני זוג, חברים, חברות, וגם אנשי מרפא מכל הספקטרום. המטרה של הקבוצה הזו הייתה להיות פלטפורמה למפגשים וחיבורים. אז, ועם השנים בגרתי, ואני לא מצליחה להביא את עצמי לשבת מול המדיות האלה, ולא מצליחה להביא את עצמי לשבת ולכתוב ולענות ולהיות נוכחת, קרתה מציאות שמצדיקה את השאלה הראשונה שאני אקרא עכשיו. איך יכול להיות שקבוצה של 7,000 איש ואין אף פוסט? איך מתחילים? אז זה מה שקרה, קרה שהתבגרתי, וקרה גם שפלטפורמת פייסבוק הפכה להיות פחות נעימה בשבילי, אבל רציתי מאוד מאוד לא לעזוב לחלוטין את הפייסבוק ולהשאיר את הקבוצה שהיא מפעל חיים והיא מגדלור מאוד גדול. אז יצא שיש קבוצה ששוברת את המיינסטרים, קבוצה שלא מתנהגת כמו קבוצה טיפוסית, ואני חושבת שזה ממש ממש מסר שאני רוצה להעביר. אנחנו כולנו, נורא קל לנו להתנהג לפי תבניות, לפי קודים חברתיים, לפי ציפיות מובנות. יש פייסבוק, יש קבוצות, בקבוצות יש כך וכך, נהוג שאני מצטרפת ומיד מאשרים אותי ומיד אני יכולה לשאול ומיד יענו לי ומיד יהיו מיליון תגובות. אם יש משהו שאני מרגישה שהאנדומטריוזיס לימדה אותי, זה להתגמש ולצאת מהתבניות שהורגלתי לחיות בהן, וזה גם משהו שאני מתיימרת לעשות עם המטופלות שלי, כמובן שציינתי שאני מטפלת, זה מה שאני עושה בחיים, אני מטפלת באנשים עם אנדומטריוזיס, ושווואלה, הנה קבוצה שפתאום לא מתנהגת כמו הקבוצות הגדולות האחרות, ופתאום יש בה ציפייה קצת אחרת מהמשתתפות בה, ציפייה לבדוק, לחפש, להיות אקטיביות, לפתוח חלון חיפוש ולכתוב את מה שבא לי, כי הנה כתבתי פוסט, הפוסטים חוזרים על עצמם 1,000 פעמים אותו פוסט.
קצת יצירתיות, קצת מחוץ לקופסה, קצת להמשיך לחתור. גם ככה מי שמגיעות לקבוצה הזאת זה לא האישה הממוצעת. מגיעות לקבוצה הזאת נשים שמחפשות תשובות. בואו תחפשו תשובות גם בתוך הקבוצה. הקבוצה הזאת היא מאגר מידע מטורף. אין מאגר מידע שווה ערך לדבר הזה, אפילו לא האתר שלי, ששאוב מתוך מאגר המידע הזה. אז קודם כל איך מתחילות לעבוד בקבוצה הזאת? מתחילות בלחפש מילות חיפוש. מתחילות פעם ממש ישבתי ומילנתי את כל הפוסטים לפי נושאים, הפיצ'ר הזה כבר לא קיים בפייסבוק לצערי, חבל, כי זה ממש עזר, כי אפשר היה לחפש רובריקת סיפורי ריפוי. עוד דבר נורא חשוב שקיים בקבוצה, זה קבצים, אוסף של קבצים מטורף. אחד הקבצים החשובים הוא קובץ סיפורי ריפוי שהתפרסמו בקבוצה, אפשר להתחיל איתו, מאז כבר פורסמו עוד מאות סיפורי ריפוי, אבל להגדיל ראש. אני כרגע בשלב שבו אני מנסה לחזור ולמצוא את הדרך איך להיות פעילה בקבוצה, באופן שיהיה נכון לי. אני לא אחת שמרצה כבר, יצאתי מהתבנית הזאת של הריצוי, אני לא אחת שאעשה משהו רק כי מצפים ממני לעשות אותו, אני כבר הרבה יותר פרי ספיריט, זה תופעת לוואי של מסע ריפוי מהסוג שמתבקש מאיתנו, כן, מתבקש מאיתנו להיות בעדיפות קצת יותר גבוהה אלינו, קצת יותר בקשב לקול הפנימי שלנו. אני כבר מאוד קשה לי לעשות דברים שלא באים לי בטוב, שלא באים לי בקלות, אני רוצה לשים את זה פה כמקור להשראה. אז אני מחפשת גם בעצמי את דרך המלכה שלי להמשיך לעבוד עם הקבוצה, ויש לי עוזרת מהממת שקוראים לה רחלי, שעוזרת לי עכשיו לנהל את הקבוצה, ועוזרת לי גם לגבש אסטרטגיית תפעול לקבוצה. הוובינר הזה הוא אחד מהניסיונות, בתור פיילוט כמובן נכשל באופן גורף, כי הלייב הזה כרגע לא מופיע בקבוצה. נמצא גם באתר שלי, אז יש אתר שאפשר ללמוד ממנו. חפשי את השם שלי, חני אייזנשטט כרמי ובריאה, ותמצאי אותו. האם אפשר להירפא מאנדומטריוזיס? השאלה הזאת חוזרת על עצמה בכל מיני צורות. יש בקשה לעדויות לסיפורי ריפוי. מי הצליחה? מי שהצליחה שתגיד לי איך? מה? אז אני רוצה להתחיל בתשובה גנרית. מתבקש מאיתנו לשאול מה זה ריפוי. הלוואי שיכולתי עכשיו, הבנות שנכנסו לזום, זכו להיות יותר באינטראקציה איתי, אז בנות, אתן מוזמנות לענות לי בצ'אט, אני רגע אפתח אותו מולי כדי שאני לא אפספס אף תגובה, אבל מה זה ריפוי? מה זה ריפוי עבורי? עבורי חני, ריפוי זה לא שחור ולבן, בריאה חולה. כמעט שום דבר בחיים האלה הוא לא דיכוטומי כמו שהתרגלנו לחשוב עליו. חולה, בריאה, יפה, מכוער, טעים, מגעיל, בריא, לא בריא. בריאה, מבחינתי ריפוי, והמילה ריפוי יש בה המון, בעצם על כל שאלה ששאלו אותי פה, באוסף השאלות אני יכולה לעשות וובינר שלם. המילה ריפוי מגלמת עבורי הרפיה, מגלמת עבורי מסע. ריפוי הוא דבר תהליכי. ממה אני נרפאת? ממה אני מרפא? אז אם אני אדבר על זה בקצרה, כי אני בוובינר שאלות ותשובות ולא בוובינר ריפוי, אז הנה מישהי כותבת לא לסבול מכאב, אז בואי אני רוצה לאתגר אותך, החמודה שכתבה לי, אם אין סבל מכאב אז מה יש? מה יש? לחפש תמיד את היש. זה מסע. אמר לי פעם רופא מאוד בכיר, שהיום הוא אולי הכי בכיר בישראל, שאנחנו עושים ביחד דרך ארוכה, כמעט 8 שנים אנחנו כבר עובדים ביחד, אז זה התחיל בזה שאני לימדתי אותו את הפרוטוקול שלי, ואז דיברנו על ריפוי, ואז הוא אמר לי, חני, אבל מה זה ריפוי? והתחלנו לדבר על מה זה ריפוי, ואז הוא אמר לי, וואלה, חני, את יודעת מה? ואני בכוונה מתחילה עם ציטוט של רופא. איך שמחתי שרופא אומר לי את זה? כי אני מרגישה שזו האמת. ריפוי הוא רבוד, ריפוי הוא בשלבים. ככל שאני אתקרב לעצמי יותר, הגוף יגיב בהתאם, ויצטרך להפסיק, לעורר אותי לפעולה, יצטרך להפסיק להרים לי תמרורים. אז ריפוי מבחינתי הוא קודם כל מסע של התקרבות, שיש לו אינדיקציות, והאינדיקציות לכמה אני מצליחה להתקרב לעצמי, בהתחלה מתחילות לי בגוף.
הכאב, הדבר הראשון שאני רואה בקליניקה זה הפחתה בכאבים, והסתדרות של מערכת העיכול, זאת אומרת שיפור בתסמינים, אבל זה בא בד בבד עם שיפור בתסמיני החיים, כי גם האמונות המקבילות שלנו הם תסמינים. הנטייה שלי לעבוד וורקהוליקית למשל, הנטייה שלי להגיד כן על כל דבר שכל חברה וכל בן אדם ברחוב מבקשים ממני, הנטייה שלי להעדיף אחרים על פני עצמי, וכן הלאה וכן הלאה, כולל הם תסמיני חולי של חיים. לא פחות מאשר תסמיני חולי בגוף, וכאשר אני מצליחה גם פתאום לעשות שם שינויים, אז הריפוי עובר קפיצה קוונטית, והגוף בכלל שמח ומשתף פעולה, ואני מגיעה למצב של התקרבות, עד לכדי ריפוי מלא. האם אנדומטריוזיס היא מחלה בת ריפוי? חד משמעית, כן. חד משמעית, ניתן להירפא מאנדומטריוזיס. אם כל אישה יכולה לעבור ריפוי? לא יודעת. אבל את לא תדעי עד שלא תנסי. ובטח תגיעי לאיזשהו שלב בספקטרום, ואז אולי תגיעי לתקרת זכוכית, תפצחי את תקרת הזכוכית הזו. אל תוותרי, אל תיכנעי למה שאת קוראת בפייסבוק, בגוגל, ובטח לא ב-AI, בבקשה לא להאמין ל-AI. מישהי פה כותבת לי, מה זה אומר להתקרב לעצמי, זה מתוקה. זו באמת שאלה, זו מילה גדולה מדי, וזו באמת שאלה גדולה מדי. אני מחזירה אלייך את השאלה, מה זה אומר עבורך? אני יודעת שעבורי זה היה להיות נאמנה לעצמי יותר. זה להתחיל להקשיב לקול הפנימי שאומר לי לעשות משהו במקום לעשות משהו אחר. זה רמזים שהולכים ומתגלים יותר ויותר כשאת מנסה על זה, והלוואי שאת יכולה להרחיב. אני ממשיכה לשאלה הבאה. רגע, מאוד חשוב לי להגיד, יש לנו בקבוצה קובץ סיפורי ריפוי, תקראו אותו. יש באתר שלי עוד עדויות. יש בערוץ היוטיוב שלי פלייליסט שלם שנקרא נשים מספרות מסעות ריפוי, עם 8 רעיונות, אחד מהם הוא רעיון איתי, שבו אני מספרת את הסיפור שלי, לכו תלמדו. על ענייני פריון, האם אפשר להראות באופן טבעי? אני מנסה להראות ואני לא רוצה להיכנס לטיפולי פריון, מה אפשר לעשות? האם אובחנתי באנדומטריוזיס, האם זה אומר בהכרח שיהיו לי קשיי פריון? כל מיני שאלות שקשורות לפריון. אז אני אתחיל ואני אגיד שזה נושא ענק, שהקדשתי לו המון, יש כמה וכמה הרצאות ביוטיוב שלי שמתייחסות לזה, בבקשה תיכנסו, תקשיבו, וגם כמובן באתר. אבל אני אענה, בדרך כלל נהוג לומר שסביבות ה-30% מהאנשים שהדביקו להם את הסטמפה של האנדומטריוזיס, יהיו להם בעיות פריון. אני לא אוהבת, אמרתי משהו על הנחרצות הזאת, נכון? אני לא אוהבת שום דבר נחרץ, אין לנו אף סטטיסטיקה אמיתית, כי לא בדקו את הנשים שעושות את מה שאני עושה, ומה שהמטופלות שלי עושות, ומה שהעוקבות שלי, ואנשים שעושות דברים בדומה לי עושות, לא בדקו את הנשים שעושות שינוי באורח החיים שלהן, שעושות שינוי בבריאות הנפש שלהן, ושמגיעות מאי פריון לפריון בדרכים האלה, ולכן אני לא כל כך מאמינה לסטטיסטיקות. אני גם יודעת לומר שמטופלות הפריון שלי חוות ניסים גלויים. הנה ממש אתמול קיבלתי הודעה, ההודעות האלה כל פעם מחדש מזכירות לי למה אני עושה את מה שאני עושה, הודעה ממטופלת פריון שלי שממש ביקשה לא להיכנס לטיפולים, ועושה כבר שנה עבודה של התקרבות לעצמה, של שינוי אורחות חיים והרגלים, וברוך השם חמסה טפו טפו מלח מים שהוא שמיר, בישרה לי את הבשורה. אז אני סבורה, וגם הסיפור שלי הוא כזה, גם אני התחלתי מאי פריון ומאי רצון לעבור את הטיפולים לשיפור פריון למיניהם, אז אני סבורה שניתן לשפר פריון בצורה רדיקלית, אם אנחנו עושות שינויים מאוד פשוטים של גוף ונפש, אורח חיים. הקדשתי לזה גם הרצאות וגם בקורס שמפורסם באתר שלי יש פרק שמתעסק בזה, אז יש המון מידע זמין, גם בחינם וגם לא בחינם. אבל בעצם מה שאנחנו מבקשות, אנחנו מבקשות בעצם להפחית ברמה החומרית והמשעממת, להפחית דלקתיות בגוף, להניע תהליכי ריפוי, הגוף לא יודע מה לעשות, אם אנחנו נותנות לו את התשתית. והכי חשוב, צריך להתחיל לדבר עם הרחם ועם השחלות. אם את שומעת אותי ואת באתגרי פריון, אני לא מאמינה שרחם מסרבת להראות סתם ככה. אני מאמינה שיש שם תמיד סיפור, וזה שלא פיצחנו אותו זה לא אומר שהוא לא שם. לחפש אותו. אני גם חיפשתי אותו ומצאתי אותו. ברגע שמצאתי אותו, קרה הנס הגדול שלי,
והריתי ממש ישועת השם כהרף עין. ומטופלות שלי כנ"ל, יש בפלייליסט של סיפורי הריפוי, ביוטיוב שלי יש לפחות 3 סיפורי ריפוי של נשים ממסעות פריון, אם אני לא טועה יש אפילו 4, כן ממש זה, אנחנו מככבות שם בסדרה, ממש ממליצה להאזין ולקבל השראה. אם את רוצה לדעת מה לעשות, כתבתי על זה רבות, שינוי אורחות חיים, שינוי תזונה, שינוי שינה, כל מה שקשור לאיזון הורמונלי וכל מה שקשור לטיפול באנדומטריוזיס, תופעת הלוואי שלו יכולה להיות שיפור הפריון, עבודה רגשית על חסמים, עבודה של התאהבות, אני אומרת פה קצת מילות קוד, אבל זה רק בגלל שזה וובינר שאלות ותשובות, אם זה היה וובינר פריון ועשיתי כאלה כמה וכמה, היינו מרחיבות ממש. אז לכי, תלמדי, תפתחי, תקראי, כל המידע הזמין, קיים ואפשרי. אם קיבלתי תוצאה נמוכה מתוך זה, אם קיבלתי תוצאה נמוכה של AMH, האם זה אומר שיהיו לי קשיי פריון? AMH, למי שלא יודעת, זה הורמון אנטי-מולריאן הורמון, זה הורמון שמיוצר לנו בשחלות, ולכאורה מעיד על כמות הזקיקים שיש לי בשחלה. מהזקיקים אחר כך יכולה להגיח ביצית בשלה ולהיכנס להיריון, וזה נהיה לזה שם של מדד לפריון, זה לא מדד לפריון בנות, זה לא, זה מדד לרמת AMH, זה הכל. אישה שנכנסת לטיפולי פריון, המדד הזה רלוונטי בשבילה מאוד, כי ככה יודעים כמה לעורר לה את השחלה, כמה הורמונים לתת, כן? אבל אישה בת 20 שהרגע הובחנה עם אנדומטריוזיס ובעטו אותה לבדיקת AMH, וה-AMH שלה נמוך, זה יכול להיגרם גם מסיבות אחרות, למשל מדלקתיות בשחלה, סביב השחלה, הדבר הזה יש עדויות, אני מצאתי עדויות מבוססות מדעית לשיפור ב-AMH בעקבות שינוי אורחות חיים, או בוא נגיד בעקבות שיפור בדלקתיות, שיפור באורחות חיים יכול להביא לשיפור בדלקתיות, אין על זה, אין לגבי זה שיח בכלל רפואי, ולי אין לזה עדויות מהקליניקה שלי, כי אני לא שולחת את המטופלות שלי לבדוק AMH, כי זה לא מעניין אותי, אם להודות על האמת, זה לא באמת מעניין אותי. אני רוצה להגיד כאן, שכמות המטופלות שהגיעו אליי, עם AMH נמוך, מעל גיל 40 אפילו, שזה כאילו הכי, אומרים להם, אין סיכוי, לא תצליחי להיכנס להיריון, תשקלי תרומת ביצית, תשקלי טיפולי פריון, וכל ההבטחות הנחרצות האלה של חוסר מסוגלות. כל כך הרבה מטופלות שלי הצליחו להראות, בין אם באופן טבעי, בין אם אחרי טיפול 1 או 2 עם AMH נמוך. אז לא, בעיניי זה לא אומר שיהיה לך קשיי פריון. זה אומר שה-AMH כרגע נמוך, אני ממליצה לעקוב, אני ממליצה עם AMH נמוך, להיכנס מיד למסע של טיפוח בריאות נשית, לעשות עיסוי בטן, לעשות נשימות לבטן, לשנות תזונה. הדברים שמשפרים לנו את הפריון, משתפרים לנו לבד, כשאנחנו מתחילות לטפל בעצמנו. יש כל מיני תוספים פונקציונליים שממליצים לנשים לקחת, למשל, קואנזים Q10, שזה קו-פקטור שקיים אצלנו בגוף, הוא עוזר לתהליכים אנזימטיים, הוא בין השאר, הוא נוגד חמצון, הוא זה וזה וזה, עושה הרבה מאוד דברים, בין השאר משייכים לו קשר לאיכות ביציות. מגניב, אבל כשאת עושה שינויים באורח החיים שלך, מורידה רעילות מהגוף, מניעת תהליכי ריפוי, הדבר הזה עולה לבד. איזה מהמם. אותו דבר למשל, הבאז החדש בשנתיים האחרונות, ואצלי הוא קיים הבאז הזה כבר 5 שנים, אבל הבאז סביב אנדומטריוזיס בעקבות איזה כמה פוסטים שכמה משפיענים בתחום שלחו, לקחת נק, אין אצטיל סיסטאין, תוסף נק, כן, נק הוא תרופת פלא למלא דברים, אבל הוא נוצר בגוף שלנו באופן טבעי, פרקורסור לגלוטטיון, הוא אחד הרכיבים הכי חשובים במערכת החיסון שלנו, וכשאנחנו עושות עבודה של טיפוח הבריאות, חזרה למה שהגוף שלנו מבקש מאיתנו, שינה טובה, תזונה טובה, פעילות גופנית, תנועה, עבודה רגשית, נשימה וכל הדברים האלה, הפחתת דלקתיות, שיפור, אמרתי סילוקרלים, נכון? הדבר הזה עולה, הדבר הזה עולה בגוף באופן טבעי, אז בעצם כל מה שאנחנו צריכות הוא ממש ממש פשוט. הדרכים שלנו לטפל בפריון שלנו, הדרכים שלנו לטפל בבריאות שלנו ובאנדומטריוזיס שלנו, הן קודם כל בעיניי הדרכים הטבעיות הפשוטות, אחר כך להוסיף, אם לא הצלחנו להגיע רחוק מספיק, אז להוסיף את הדברים היותר מורכבים. איך אפשר לשנות אורח חיים ותזונה כדי לשפר דלקתיות בגוף ולהפחית אותה? אני אגיד על קצה המזלג, ואז אני אשלח לקרוא. על קצה המזלג, אנחנו רוצות לעבור
לתזונה, קודם כל אני אגיד בהכללה, כל מה שעוזר לאנדומטריוזיס עוזר לשיפור פריון. האם זו הבטחה? לא, זאת לא הבטחה, זו תקווה וזו אמירה שהיא מבוססת קלינית. התזונה שלנו צריכה להיות עתירת ירקות, התזונה שלנו צריכה להיות דלת הורמונים ודלת רעלים, דלת מזון מעובד, דלת מוצרים מן החי, דלת פלסטיק, דלת כל מיני חומרים שמוסיפים לנו למזון כדי לשמר אותם, כדי לשפר להם את הטעם, כדי להאריך את חיי המדף שלהם וכן הלאה. אנחנו רוצות תנועה, אנחנו רוצות תנועה בגוף כדי להניע, האנדומטריוזיס היא מחלה של תקיעות, פריון רוצה תנועה, תנועה גם פנימית רגשית וגם תנועה בגוף, תנועה, אנחנו רוצות חיזוק של שרירי הגוף, מסת שריר יותר גבוהה, פעילות גופנית תומכת ריפוי. אני לא בעד עכשיו לרוץ ולהרים משקולות, אני בעד פעילות תומכת ריפוי באופן טבעי, אז להעדיף את המדרגות במקום את המעלית, לעשות הליכות, מי שאוהבת לרוץ, לרוץ, מי שלא אוהבת לרוץ, לא לרוץ, יוגה, פילאטיס, צ'יקונג, ריקוד, כל דבר שהוא מגביר פעילות של שריר, מגביר נשימה, מניע ומשמח, מומלץ. רעלים, כל הנושא של ניהול רעלים, אנחנו רוצות להפחית רעילות בגוף, אנדומטריוזיס היא מחלה של רעלים, כל מחלה היא מחלה של רעלים, כל מחלה כרונית יש בה עניין של רעילות. אנחנו רוצות מצד אחד להפחית את כמות הרעלים שנכנסים לנו לגוף, על ידי שיפור תזונה, על ידי ניהול חומרים נכון, קוסמטיקה, חומרי ניקוי, הבדים שנוגעים בנו וכן הלאה. ואנחנו רוצות מצד שני לשפר תהליכי ניקוי של הגוף שלנו, ואת זה אנחנו עושות על ידי תזונה. אנחנו רוצות עבודה, חיבור של גוף ונפש, ואני מאוד את זה ומחזיקה את הצוואר שלי, כי אני מרגישה את מיתרי הקול שלי כואבים. אני צרודה על רקע רגשי, ואני לא מצליחה לפתור את זה, כן? אז זה שם מזכיר לי. אנחנו רוצות חיבור פנימה, הגוף שלנו לא מאותת לנו סתם, הגוף שלנו מאותת לנו, הוא לא סתם מאמלל אותנו, הוא מדבר איתנו, אנחנו רוצות לדבר איתו בחזרה. גוף נפש, להבין מה הסיפור של החולי, מה זה בא לספר לנו, מה הסיפור של הכאב. יש תוספים שאני כן ממליצה לקחת. אני לא יכולה להרחיב על זה בפורום בסשן שאלות ותשובות, אבל אני הרחבתי על זה, הרחב והרחב באתר שלי, ביוטיוב. יש לי גם כמה קורסים. בקבוצה, תחפשו את המילים האלה, תתחילו לקרוא, כל המידע כבר זמין לכם, הוא כבר בידיים שלכם, אתם רק עוד לא יודעות את זה. האם אפשר להעלים ציסטות? כן. האם זה אומר שכל אחת עם ציסטה תצליח? לא. מה אנחנו יכולות לעשות כדי לטפל באנדומטריומות? אז בואו רגע נגיד 2 מילים. לינקים. בסדר, אני אוסיף לינקים, בגלל שאני אחרי האירוע, יהיה לי קשה להתרכז אם אני אעשה את זה עכשיו, בסוף הוובינר, או אולי רחלי תוכל לעזור לי עם זה, כי רחלי נמצאת איתנו פה, לינקים לאתר ולינקים לקבוצה ולינקים ליוטיוב, סבבה? נעשה זאת. הנה, את רואה, אני נקטע לי חוט המחשבה. האם אפשר להעלים ציסטות? אז קודם כל נגיד רגע בהכללה, יש לנו, במקרה של ציסטות הנפוצות ביותר אצל נשים, הן הציסטות הצלולות, והציסטות שלנו, האנדומטריומות, אצלנו הן הכי נפוצות. אז אני מתכוונת כרגע לאנדומטריומות, שהן העקשניות מבין השתיים. ציסטות צלולות, קל מאוד לטפל בהן ולהעלים אותן, על ידי איזון תזונה, על ידי איזון הורמונלי ועל ידי נטילה של תוספיות בהינתן שחסר לנו יוד. בנות, כל מי שמקשיבה לי, עכשיו לרשום שצריך לבדוק יוד בשתן, גם אנדומטריוזיס וגם נשים עם בעיות נשיות אחרות. אני כותבת לי רגע כוכבית להסביר איך. בדיקת יוד. אנדומטריומות הן יצורים הרבה יותר עקשניים מהציסטות הצלולות. אנדומטריומות אני מרגישה שהן שם כדי לספר לנו סיפור. כאילו, כמו המפגינים העקשניים בצמתים, בשנים האחרונות יש לנו הרבה כאלה, לא זזים מפה עד שהמציאות משתנה. יש תמרור ציסטה, והציסטות האלה יודעות להמשיך ולגדול. ברוב המקרים הן לא גדולות מאוד מהר, חלק מהמקרים הן יגדלו מהר, במיוחד אם יש מעורבות של הורמונים, למשל טיפולי פריון. גם אני עצמי העלמתי ציסטות גדולות, הייתה לי ציסטה של 7 סנטימטר, שאיימו עליי ניתוח והיא כיום לא קיימת יותר, והמטופלות שלי, רוב המטופלות שלי שיש להן אנדומטריומות מצליחות לצמצם אותן ולהעלים אותן, או להעלים אותן. איך אנחנו עושות את זה? אין לי מתכון להגיד תעשי 1, 2, 3 תעלם הציסטה. למה?
כי כל תסמין הוא קודם כל מחזיק סיפור אישי. אצל כל אחת יש שם סיפור. יש לי אנקדוטה ממש מגניבה לספר, הנה תוך כדי שאני מדברת, רחלי מעלה, תודה רבה רחלי מעלה, קישורים לדברים החשובים, אז תודה רבה רחלי. יש אנקדוטה שאני אוהבת לספר בהקשר הזה של ציסטה מחזיקה סיפור. אחד המנתחים הבכירים בישראל לאנדומטריוזיס, והמנתח האהוב עליי, ושאנחנו עובדים ביחד גם כן, כמעט, לדעתי כבר גם כן 8 שנים, יום אחד דיברנו על איזה מטופלת משותפת שעברה אצלו ניתוח, וסיפרתי לו שהיא עוברת הצפה רגשית בעקבות ההסרה של הציסטה, ממש צפים מהמשקעים מהילדות מטורף, ודברים שהיו מודחקים, פשוט הייתה מוצפת בעצם בהיזכרות של טראומות ילדות. ואז הוא אמר לי, אתה יודעת חני, קורה משהו נורא מעניין, אני קורא לזה אפקט תיבת פנדורה, שהרבה פעמים אחרי ניתוחים שאני מסיר ציסטות, יש הצפה רגשית וזיכרונות שעולים. ואני אמרתי לו, אתה מבין שהציסטה החזיקה סיפור, והציסטה הייתה בונקר, ועכשיו אתה פרצת את הבונקר הזה, אז הסיפור הזה מסתובב במערכת? אז אני באה להדגים בזה, אני סבורה שאין לנו תסמין שהוא סתם. אין לנו תסמין שבא סתם להציק לנו, או שהוא סתם בעיה של גוף, או סתם בעיה של מחלה. אני מאמינה שמאחורי כל דבר יש סיפור. אז במיוחד לאנדומטריומות האלה, אז לצלול, לדבר לשחלות, לדבר לאנדומטריומות. שנית, נשימות, עיסויים. עיסוי צריך לעשות בהשגחה. לא כל אנדומטריומה אפשר לעשות לעיסוי, זה תלוי בגודל, אבל אפשר לפצות. תזונה אנטי-דלקתית, תנועה, כל הנושא של התנהלות אגן בריאה שלי. התנהלות אגן בריאה זה תחום שאני גיבשתי, לא נגיד המצאתי, כי לא המצאתי כלום, אבל גיבשתי, שמתעסק בנושא הזה של הנאה באגן, איך אנחנו יכולות ביום יום שלנו, הנה למשל אני אוהבת להדגים, אני תמיד יושבת על כדור כשאני מול מחשב, לא יושבת סטטי, תנועה, אז באתר שלי הכל ממש מפורט, וגם כתבתי על זה המון בקבוצה, אבל אז להגביר תנועתיות באגן, וכמובן שיפור תזונה, לתזונה מאזנת הורמונלית, אנטי-דלקתית, כי ציסטות תמיד מייצרות דלקתיות בשחלה, שפוגעת ב-AMH, אפרופו השאלה הקודמת שלנו על AMH, וכן הלאה. כשאנחנו עושות את כל זה, בדגש על עושות את זה ממקום של דאגה עצמית, אני אוהבת את עצמי, אני מתעדפת את עצמי, ולא ממקום של קורבנות, למה לה אין ולי יש, למה אני צריכה לעשות את זה, אסור לי, לעשות את זה מהמקום של ההתאהבות וההתרחבות, אנחנו יכולות לראות שיפור משמעותי במצב הציסטות. הקדשתי לזה הרצאה שלמה, ביוטיוב שלי יש הרצאה שמוקדשת לציסטות, אנא חפשו אותה. מה הקשר בין חיסונים לאנדומטריוזיס? אני תכף אתייחס לשאלה על הדיכוי ההורמונלי, בסדר? מבטיחה, זאת השאלה הבאה. קשר בין חיסונים לאנדומטריוזיס, יש גם עדויות, הרבה עדויות שהתפרסמו גם בקבוצה שלי וגם בכלל, לגבי החמרה בתסמינים אחרי חיסון וכן הלאה, אני ממש רוצה להקדיש לזה כמה רגעים. אני חושבת שאני בין הבודדים, אם לא הבודדה, על האי הזה שנקרא מודעות לקשר בין חיסונים לאנדומטריוזיס ובכלל למחלות כרוניות ובכלל לתחלואה. אני מצאתי הרבה לפני הקורונה והרבה לפני שהתחילה גם הזריקה של הקורונה, שהיא לא ממש חיסון, אבל גם לזה אני אתייחס, אני מצאתי קשר הדוק בין התפרצות של אנדומטריוזיס והחמרה של תסמינים של אנדומטריוזיס לבין קבלה של חיסונים, ועשיתי לזה מיפוי, ומיפיתי כמה חיסונים עיקריים, כלבת, טטנוס, פפילומה, חיסונים למזרח. עכשיו חיסונים למזרח מכילים גם כלבת וגם טטנוס, אז אני לא יודעת לומר, אבל מכילים עוד, אז אני לא יודעת לומר אם זה הכלבת והטטנוס שבחיסונים למזרח שעושים את העבודה, או שמה יש עוד חיסון בתערובת הזאת שהוא לא נפוץ בחלק מחיסוני השגרה וחיסוני היומיום שלנו, שמשפיע על זה. וכמובן לצערנו וכאבנו הרב, מאז הזריקה של הקורונה, נכנסה לחיינו, אז בצורה מפלצתית, בומבסטית, שאינה משתמעת לשתי פנים, הזריקה הזאת לחלוטין יכולה לגרום גם להתפרצות וגם להחמרה של האנדומטריוזיס. למה זה קורה? המנגנונים לא נחקרו, אף אחד לא חוקר את הקישור הזה, את הקשר הזה, ואני ממש מתחננת למחקר מ-2018. 2018 עשיתי את התחקיר הזה שלי,
מ-2018 אני מתחננת לכל רופא שאני בקשר איתו, לעשות איזשהו משהו קביל מדעית, שיראה את הקשר, ישבתי עם טובי החוקרים, אני התבקשתי לא לציין שמות, אז אני מכבדת את זה, אבל ממש עם האוטוריטה בתחום, ברמה בינלאומית, הוא ישראלי והוא משלנו, ישבתי איתו והוא אמר לי, כן, את צודקת, הוא אמר לי גם לא לפתוח על זה את הפה, כי זה נושא פציץ. אני לא יכולה לסתום את הפה על דברים שמסכנים חיים, אז אני רק שמה את זה כאן. שימו לב, אם אתן עומדות לפני נסיעה לחו"ל, או אם אתן עומדות לפני קמפיין אגרסיבי של חיסונים, כמו שיש כל הזמן במציאות שלנו, שפעת, שלווקת חוגרת, חצבת, קורונה וכל הדברים האלה. אי אפשר לסמוך על חיסונים, אף אחד מהם לא נעשה בצורה אחראית מספיק, ולאור העובדה שאנשים עם מחלות אוטואימוניות ואנשים עם מחלות כרוניות חווים החמרה במחלות שלהם בעקבות חיסונים, אני חושבת שצריך ממש לשקול את הנושא בכובד ראש. אם את נוסעת למדינה שיש בה עניין עם להתחסן, אז לשקול טוב טוב אם באמת ממש חשוב לך לנסוע למדינה הזאת, או שאולי אפשר לנסוע למקום אחר שלא מצריך את הדבר הזה. ואם כבר לקחת חיסון, ואם את חייבת לקחת חיסון, מסיבה כזו או אחרת, או לקחת וחווית את ההחמרה, אני שמחה לבשר שאני היחידה שמבשרת את זה עדיין, כי כאמור, האנשים שעוסקים בתחום, או שלא חוקרים את זה מספיק, או שחקרו וגילו שהנזקים שחיסונים עושים הם בלתי הפיכים, אז אני באה לבשר הפיך. אני חוויתי כמובן פגיעה משמעותית מחיסון, אני נפגעתי מחיסון טטנוס, מאוד קשה, ותודה לאל זה מאחוריי, זה הפיך, פגיעה מחיסונים, יש לה מידה מסוימת של הפיכות, הפרוטוקול שלי לטיפול באנדומטריוזיס הוא בעצם פרוטוקול ריפוי, זה לא משנה שזה באנדומטריוזיס, זה פרוטוקול ריפוי כמעט לכל דבר, עובד, גם לנזקי חיסונים זה לוקח יותר זמן, אבל זה עובד. מה הפרוטוקול? תיכנסו ותלמדו. עכשיו לשאלה של דיכוי הורמונלי אחרי טיפולים. מי שכתבה לי את זה, אני אשמח שתרחיבי, כי אני לא בטוחה שהבנתי לגמרי את הכוונה שלך, אם את מתכוונת לטיפולים הורמונליים פריון, אז אני אגיד את מה שאני כן מבינה. כשאישה עם אנדומטריוזיס, בוקר טוב, כשאישה עם אנדומטריוזיס מגיעה לרופא פריון, כי היא לא מצליחה להיכנס להיריון, רוב הסיכויים שיתנו לה המלצה להתחיל טיפולים. הטיפולים האלה כוללים הזרקה של אסטרוגן, בין אם זה בפרוטוקולים ידידותיים יותר לכאורה לאנדומטריוזיס עם פחות אסטרוגן, ובין אם לא. אסטרוגן מחמיר אנדומטריוזיס, ולכן הרבה פעמים לפני שהיא תתחיל טיפולים היא תעבור דיכוי, אני לא מאמינה שאני אומרת את זה, תראו באיזה מילים אנחנו משתמשות, איזה מילים הז'רגון הרפואי מציע לנו לטיפול בבריאות נשית, דיכוי של הנשיות שלנו. בדיוק מה שאני באה להגיד. אז יש לנו שני סוגים של דיכוי, יש לנו את הדיכוי הקל לכאורה שנעשה על ידי גלולות, שבעצם מדכא לנו את הווסת, אין מחזוריות, לכאורה אין מחזוריות, יש מחזוריות, אבל אין מחזוריות כפי שאנחנו רואים אותה, כפי שאנחנו מכירים אותה, ואז לכאורה אין החמרה באנדומטריוזיס, כי לכאורה חושבים שאנדומטריוזיס יושבת על העניין הזה של האסטרוגן, היא לא יושבת רק על האסטרוגן, יש הרבה מאוד גורמי שורש שמתדלקים את האנדומטריוזיס, ואני מסבירה על זה בעריכות בהרצאה שלי בערוץ היוטיוב, והיא נמצאת גם באתר שלי, הרצאת חובה לכל מתמודדת על מה זו אנדומטריוזיס ומה גורמי השורש שפעילים בה, לדעתי. ויש גם דיכוי שבא ומדכא לנו את מרכז הבקרה ההורמונלי שלנו במוח, כמה מטורף, כן? על ידי זריקה שנקראת דקפפטיד, ובעצם מפסיקה, האישה הזאת נכנסת בעצם לגיל הבלוט באופן זמני, וחובת תסמינים קשים באופן זמני. יש פעם, זה היה מאוד מאוד אגרסיבי, וזה נמשך חצי שנה, היום יש את זה במינונים יותר נמוכים, אפשר כאילו אחרי חודש כבר לחזור לקבל וסת, ואז מכניסים את האישה הזאת לטיפולים, ואז הרבה מאוד מהאנשים שחוות את זה, חוות החמרה בתסמינים שלהם. ואז אם הצליחה הכפייה הזאת על מערכת הרבייה שלנו, והצליח ההיריון, ויש לידה, ברוך השם, הרבה פעמים הם מנסים להם לחזור לדיכוי. מה ששכחו לספר לנשים האלה, זה שהרבה לפני שאת מתחילה טיפולי פריון, אפשר גם אחרת. אפשר גם לחזק את הבריאות, אפשר גם לאזן הורמונים, אפשר גם להכין את הגוף
להכין את הגוף לטיפולים כדי שלא תהיה ההחמרה. אפשר לעשות המון דברים חשובים ביותר, הנה מישהי כותבת פה קשים מאוד, אני יודעת, זה נורא, מה שנקרא זרה לא תבין זאת, אי אפשר לתאר במילים את הזוועה שאישה שנכנסת לגיל בלוט סינתטי, כימי, עוברת, ונשים עוברות את זה גם לפני ניתוחים, לא בכל מצב ולא לפני כל ניתוח שמערב לא כל ניתוח של אנדומטריוזיס, אבל זה קורה. עכשיו מה רציתי להגיד? יש לי קשב וריכוז, כן, התייחסתי לתגובה בצ'אט וזה. אז כן, אז אפשר לעשות עבודה, ואני ממש מתחננת, אם יש כאן מישהי שמאזינה לנו והיא במסע על האימהות שלה, ורוצה לשפר פריון, יש המון דברים שאפשר לעשות, גם כדי לשפר את הפריון, וגם כדי להכין את הגוף שלך לקראת הטיפולים. על כל זה דיברתי באריכות ביוטיוב, בבקשה תיכנסו, ההרצאה נקראת אנדומטריוזיס וסאגת הפריון, הרצאה מאלפת, תיכנסו ותקראו. שאלה שאני ממש שמחתי לקבל, האם אפשר להירפא מאנדומטריוזיס בעזרת טיפול תודעתי רגשי? איזה כיף של שאלה, קודם כל אני אסביר אותה, מה זה טיפול תודעתי רגשי? הכוונה, האם אני יכולה, או ככה אני מבינה את השאלה, האם אני יכולה לרפא את הגוף על ידי התעסקות לא בגוף, על ידי התעסקות בעולם הרגש ובתודעה שלי. עולם הרגש ועולם התודעה הם שתי ממלכות שונות לחלוטין שמנהלות לנו את עולם החומר. התשובה שלי היא כן, חד משמעית כן, אפשר, קורה, קרה לי, קרה להרבה נשים שאני מכירה, קרה ויקרה, אבל זה לא כל כך קל ופשוט כמו שזה נשמע. זה פה יושב הקסם, זו ההוכחה שאנחנו חיים בעולם קסום, זו ההוכחה שהרוח רוכבת על החומר ולא החומר על הרוח, אבל לאישה הממוצעת זה מאוד קשה ליישום, הוא מאוד קשה להגיע לזה. מה זה אומר בכלל עבודה של הנפש? מה זה אומר עבודה של התודעה? עבודה על הנפש זה אומר, נולדתי, הגעתי לעולם הזה, ולפעמים כבר בשלב העוברי, או אפילו עוד לפני השלב העוברי, עם השושלת, ואני מדברת כרגע על החלק שאחוז בחומר, עם השושלת האימהית שלי, קיבלתי אוסף של אמונות מגבילות לגבי החיים, כמו למשל מסוכן לי לחיות, אני לא ראויה לאהבה אלא אם כן אהיה כך וכך, וכן הלאה וכן הלאה. אוסף של אמונות שמפעילות אצלי מערכים רגשיים שנולדו בעקבות טראומות בלתי מטופלות או טראומות שלי, ממש כעוברית, כילדה קטנה, כילדה גדולה, כנערה, או טראומות בשושלת האימהית שלי שהגיעו אליי באפיגנטיקה, אפילו יודעים להגיד איפה זה יושב מבחינה גנטית, בכרומוזומים, ב-DNA המיטוכונדריאלי שמגיע לנו מהאימהות, ואז אני יכולה על ידי עבודה רגשית, על ידי עבודה עמוקה, שהיא עוקפת שכל, זה לא לשבת אצל פסיכולוג, פסיכולוגים הם לא הכתובת בשביל הדברים האלה, אלא עבודה עם שורשי הרגש שלי, התת מודעים, שלרוב אנחנו קוברות אותם כי אנחנו לא יכולות להתמודד עם זה, כי אין לנו כלים, כי לרוב אנחנו צעירות מדי בשביל להתמודד. עבודה עם הכלים, עבודה עם שורשי הרגש האלה, יכולה לפרום לנו פלונטרים רגשיים, שבעצם הבסיס לביטוי הגופני. בעצם חולי בגוף, אני מתייחסת אליו כאל פוסט-טראומה שמתבטאת בחומר. פוסט-טראומה שמתבטאת בגוף, ולא רק אני מתייחסת אליו, כאילו מי ישמע, כן? לא רק אני, כל מי שמתעסק בגוף נפש. לכן, ואני יכולה להעיד, אם אני אכתוב, אני יום אחד אכתוב, שאני אכתוב את הספר שמתאר את סיפור הריפוי שלי לפרטי פרטים, אז תראו עד כמה אפשר, ממש עד כמה אפשר לעוף בריפוי של גוף כשמרפאים נפש. אני סיפרתי רבות על עצמי במלא הרצאות, תיכנסו ביוטיוב שלי לנשים מספרות מסעות סיפורי ריפוי, לרעיון שלי, שקצת סיפרתי שם מהמסע שלי, ואפשר לקבל מזה השראה. ספר חובה שאני מבקשת מכל המטופלות שלי לקרוא, נקרא המסע, ברנדון בייס, יש הרבה ספרים טובים, פשוט הספר הזה גם במקרה מתעסק עם רחם, ועם שרירן מאוד גדול, ועם האמירות האלה של אי אפשר בלי ניתוח וזה וזה, ספר מעורר השראה שבסופו יש תרגילים לעבודה עצמית, ממליצה ללכת לטיפול גוף נפש כלשהו, חפשו, נסו, תתחברו
למטפלת, תתחברו לטכניקה, יש עשרות טכניקות, ואני רוצה להגיד לכם שבישראל יש כמות פסיכית פנומנלית יוצאת דופן, לעומת מדינות אחרות, של גישות ושל מטפלים גוף נפש. הדבר השני, הנשמתי, התודעתי. התודעה זה מקום אחר, זה כללים אחרים מאשר נפש, וגם שושלת אמהית. תודעה זה סיפור אחר, תודעה זה יציאה מהמטריקס, נפש זה בתוך המטריקס, מטריקס זה אומר העולם הזה שאנחנו חיות בו, העולם ההולוגרפי, הדמיוני, המדומיין שאנחנו חיות בו, שבאנו אליו כדי לעשות עבודה נשמתית, אנחנו יכולות לשלוט, הדבר היחידי שאנחנו שולטות עליו בחיים האלה, זה התודעה, לכל הקונטרול פריקיות שאנחנו, כולנו בסיפור הזה של אובדן שליטה ופחד מאובדן שליטה, וצריכות להתמודד עם הידיעה הכואבת שאי אפשר לשלוט פה בכלום, למעט בתודעה. והעבודה על התודעה באה להגיד, הגוף משרת את התודעה, חד משמעית, התודעה בוראת לי את המציאות, הן הגופנית והן החיצונית. בקבלה אנחנו מדברים על עולם פנימי מקרין לעולם חיצוני, ועל מציאות פנימית מוקרשת למציאות חיצונית. לכן, עבודה על התודעה היא עבודה במקום אחר בכלל, שבאה לשלוט על החומר. האם אני בעד עבודה תודעתית? כן. האם רק עבודה תודעתית? לא. למה? כי לא באנו הנה להיות ברמה של רוח ששולטת בחומר, באנו הנה להיות ממשק של חומר ורוח, ולכן אני חושבת שיש הכרח גם לפגוש את הסיפור האחוז בחומר, שזה הסיפור הרגשי, כי פה נמצא התיקון. פה נמצא הלימוד שבאנו לעשות. עבודה על התודעה זה למשל מה שעושה ג'ו דיספנזה, שנשבר לו הגב ופשוט בנה את הגב שלו בעזרת דמיון, בעזרת שחזור בדמיון של כל חוליות הגב שלו, והיום הוא מלמד את זה, ממליצה מאוד ללמוד אצלו, ממליצה מאוד להאזין להרצאות המטורפות שלו, ממליצה ללמוד תודעה יהודית, ממליצה ללמוד קבלה, כי הכל התחיל אצלנו, כולם למדו מאיתנו, הדבר הזה כתוב שחור על גבי לבן אצלנו, והרבה יותר עמוק והרבה יותר מלא ורבוד ומופלא, ויש הרבה כיוונים ללמוד את זה, אבל אם לא בא לכם תודעה יהודית, אז יש גם תודעה משונמכת, וגם היא תעבוד, ממליצה לשלב, וממליצה להתנסות בכל מה שמדבר לכם. הדבר היחידי שאני לא ממליצה לעשות בעבודה של תודעה, אני לא ממליצה לכפות על תמרורים להיעלם. למשל, מטופלות שמגיעות אליי עם אנדומטריומות, ואנחנו לצערי צריכות תכף לסיים, ויש לי עוד 2,000 שאלות שאני לא אתייחס אליהן, אז אני רק אתייחס תכף למה ששאלו אותי כאן, ולא עוד כמה דברים שאני רוצה לסיים איתם, וזה יהיה לסשן הבא. הדבר שאני לא ממליצה לעשות עם תודעה, זה למשל לדמיין ציסטה נעלמת. למה? כי באנו להיות כאן גוף וחומר, חומר ורוח ביחד, והציסטה הזו באה לספר סיפור, ואם אני אכריח אותה להיעלם, אולי אני אצליח. אבל הסיפור יצטרך לנדוד למקום אחר, כי הסיפור יצטרך לצאת. הסיפור יצטרך להיות מסופר לי. אני סיפרתי בהרחבה ו1,000 פעמים על הסיפור של האנדומטריומות שלי, כי הנה לי הייתה אנדומטריומה בצד ימין, פקעה, ניתוח, נעלמה, ואז הופיע בצד שמאל, לא נפתר לי הקונפליקט, אז הוא הופיע לי בצד שמאל, ורק כשפתרתי אותו. נעלמה האנדומטריומה, נעלמה, בלי טיפולים, בלי ניתוחים, כלום, נעלמה. זה אנדומטריומה של 6.5 סנטימטר. אז אם הייתי מדמיינת שהיא נעלמת, הייתי מפספסת את הריפוי ברמת הנפש, את הפצע שהחזקתי 20 שנה, שבכלל לא ידעתי שהוא קיים לי ויושב לי על השחלה. וזה הסיפור שלי. מה הסיפור שלך? את צריכה לגלות אותו, הדרך היחידה לגלות אותו זה לעבוד עם הגוף. אני עובדת עם מטופלות עם הגוף, אנחנו עושות סשנים של שיחות עם האיברים, אנחנו מגלות שמה ניסים ונפלאות, אנחנו מגלות את השכינה ואת אלוהים כל פעם מחדש, זה קיים, זה אפשרי, אני לא היחידה שעושה את זה, כאמור תנסו. שאלה שעלתה לי פה, ואז אני אקנח. האם כל מצב של אנדומטריוזיס ניתן לריפוי טבעי לחלוטין? גם אדנומיוזיס ואנדומטריוזיס, רגע, מסתיר לי, מה כתוב לי? עמוק ונרחב, הכולל ציסות גדולות משני הצדדים, שנושקות זו אל זו, הן צמודות. ברור, מה את חושבת שאני אגיד? מה נראה שאני אגיד? בואי תכתבי לי, מה נראה שאני אומרת? ברור שכן. השאלה היא, האם אני יכולה להבטיח לך את זה? לא. אבל אני יכולה להגיד לך מה אני רואה. אני כבר 12 שנה מלווה נשים, זה מה שאני עושה בחיים שלי. 12 שנה, הקליניקה שלי, רק אנדומטריוזיס, כמעט רק. פה ושם נשים שמבקשות עזרה, אני לא מסרבת, אבל אני מכוונת רק לנשים, רק אלינו.
זאת השליחות שלי, אז ראיתי כבר הכל. תאמיני לי, מה שתיארת לי פה, בכלל לא מצב מורכב לעומת המצבים המורכבים שאני ליוויתי וחוו ריפוי. ראיתי, בסדר, אני אדבר על זה. אדנומיוזיס, בואי נגיד על זה מילה, אני ראיתי אדנומיוזיס נעלם. לפני שראיתי אותו נעלם, ראיתי את כל התסמינים משתפרים. זה אומר, יכול עדיין להיות אדנומיוזיס באולטרסאונד עם כל האגנים והווטאבר, ושהווסת תהיה מתוקה ומהממת, ושלא יהיו כאבים בווסת. מה זה אומר? שלא הבינו את המנגנון של אדנומיוזיס, ולא מבינים באמת איך זה עובד, רק חושבים בטעות שאדנומיוזיס גורם בהכרח לווסת קשה וכאבים, אבל אולי זה לא. כי הנה יש עדיין אדנומיוזיס, אבל אין כאבים ואין דימום מסיבי. השאלה שנשאלת פה היא, מה כן יש, מה מבקש ריפוי? אדנומיוזיס הרבה פעמים אני רואה תסמיני חיים, תסמיני התנהגות של קושי בשמירה על גבולות בתחומים שהם תחומים של רחם. תחומים של רחם זה בית, הכלה, ראויות לאהבה ואהבה עצמית, הגשמה, ביטחון וכן הלאה וכן הלאה. אני לא אפרט על זה עכשיו, אבל דיברתי על זה מלא. אז בהחלט אני רואה מלא, זה כאילו אני רואה את זה יום יום מה שאת שואלת פה, אני רואה את זה ברמה יום יומית, שיפור עד כדי היעלמות של אדנומיוזיס, אנדומטריוזיס, עמוק ונרחב, לא מלחיץ אותי, ההגדרות האלה, הגדרות נורא דרמטיות, עמוק ונרחב, אוקיי, עמוק ונרחב, בואי קודם כל נשאל, מה זה בא לספר, למה יש לך כל כך הרבה מוקדים, למה יש קצת רחם על המעיים, למה המעיים חיפשו קצת רחם, לשאול את זה, איזה עומק רגשי צפון לך במעיים שאת צריך עוד אקסטרה אכלה של רחם, הציסטות שנושקות, סוף סוף מונח הגיוני, אני אומרת למה הן מתחבקות, מה הן מבקשות בחיבור הזה שלהן, אני ראיתי אגב כאילו אנחנו לא, זה לא בהכרח בעייתי שהן מחוברות, אני ראיתי הריונות, אני ראיתי פריונות, אין שום, לא בהכרח אומר שתהיה פה בעיה עם הציסטות דבוקות זו לזו, או נמצאות מאחורי הרחם, או מסתתרות בין שיפולי המעי, זה לא בהכרח בעייתי תפקודית. אבל אפשר א' לפצות על זה, וב' אפשר לרפא את זה, הידבקויות יכולות להיפתח, כל הידבקות לא נדעת שלא תנסי, לא יודעת, אבל אני רואה על בסיס קבוע הידבקויות שנפתחות, פריונות שמשתפרים, ציסטות שקטנות או נעלמות, כאבים שנעלמים, זה ברור, זה אני רואה כל הזמן, מערכת עיכול שמסתדרת, שלשולים שנעלמים, כאב ביחסי מין שנעלם, ועוד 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 ועוד, אני מפרטת על זה המון, אני מדברת על זה המון, זה, אוקיי, תראי, כותבת לי הבחורה הזאת, הן דבוקות גם את צבא הרחם וכל דבוק באזור, אני רוצה לשאול, אז מה? השאלה היא מה המשמעות של זה? מה המשמעות של זה? הן מבחינת איכות החיים שלך, והן מבחינה פיזיולוגית, והן מבחינה רגשית. זה לא עושה לי רושם, זה לא מבהיל אותי יותר מדי מה שאת אומרת, אוקיי? א', כי אני יודעת שזה פתיר הן מבחינת לפצות על זה, אנחנו יכולות לנהל אורח חיים שמפצה על ההידבקויות האלה, שיכול לשפר, אם זה דבוק, יש שם דלקתיות. אבל אנחנו יכולות לעשות עבודה תומכת דלקת. הדלקתיות יכולה להיעלם משם ויכול לא להיות כואב יותר. ההידבקויות יכולות להיפתח. האם כאלה הידבקויות מורכבות יכולות להיפתח? לא יודעת, לא תדעי אם לא תנסי. אני כל הזמן רואה הפתעות, אני כבר 12 שנה מלווה נשים, כל הזמן נשים פורצות את הגבולות. כל הזמן. לכן אני אומרת, אני לא יכולה להגיד שום דבר נחרץ, חוץ הכל אפשרי, עד קצה הדמיון, תתחילו לדמיין מה אפשרי. מבחינתי אני כבר ראיתי הכל, אז אני אומרת, לנסות, עד שלא תנסי, את לא תדעי כמה את מגיעה רחוק גברת מתוקה, זאת ששואלת אותי את השאלות האלה, אוקיי? לי הבטיחו כל מיני דברים שלא רק שלא התקיימו, אלא התקיים ההפך הגמור, לי ולאלפי מטופלות שליוויתי, ונשים גם שלא ליוויתי. כן, זה בדיוק מה שאני הולכת לדבר עכשיו, אני לא יכולה, אוי, זה נורא מעצבן. אם מישהי אומרת שהרופא לא פירט ולא מסביר לה והיא שואלת, כן, זו תופעה מאוד מוכרת, לצערי הרב, שאת יושבת מול רופא או מדבר איתך בסינית, גם נותן לך מסמך שכתוב עם ראשי תיבות ואותיות לטיניות, ולא מסביר על מה הוא ראה אצלך, זה שלך וזו זכותך לדעת, ונשללת ממך האפשרות לדעת, הרבה מאוד רופאים עושים את זה, יש רופאים שלא. יש רופאים שיושבים ומדברים, אחרי זה את צריכה לעשות את התרגום מסינית לעברית, הדבר הזה. זה מאוד מאוד מתסכל, וזה יכול להשאיר אותנו המומות
בשוק, בדיכאון, באבל, מזה שאוי אוי קטסטרופה. אז אני באה להגיד, תהיי באבל רגע, צאי מהאבל ותדעי שיש הרבה מה לעשות בידיים שלך, שלנו, מלא. שאלו אותי על כל מיני טיפולים וזה, אני לא יכולה להמשיך כרגע, כי כבר עברנו שעה. ואני יכולה להגיד שאני היום כבר אחרי 12 שנה שאני מתרגלת עם נשים את מה שאני מתרגלת, אני מרגישה שהגעתי לפסגת הטכנולוגיה, כאילו הטכנולוגיה היא מאוד מאוד נמוכה, מאוד מאוד מינימליסטית, זה לא כל כך מעניין אותי כבר החידושים, כי זה עובד, זה ממש ממש עובד, אני ממש רואה, איך אני אגיד לכם את זה, באמת, אני גם רואה את זה על עצמי, כאילו זה לא משנה כבר, זה כבר לא משנה אנדומטריוזיס או ריפוי אחר, המלחמה הפכה אותי לאישה הרבה יותר חולה משהייתי חולה כשהייתי חולה אז, כן, מלא דברים אחרים התפרצו אצלי מתוך עולמות הרגש הפצועים של המלחמה, ואני עובדת ונרפאת, ואני אומרת, גם אם מפחידים אתכם, מפחידים אותנו כל הזמן, כאילו יש איזו אג'נדת הפחדות כללית במדינה הזאת, לא משנה לאיזה תחום הולכים, להחזיק איזשהו עוגן פנימי, של איזושהי ידיעה פנימית, צריכה להיות איזו ידיעה פנימית שתחזיק אותנו, של בטוח שאני יכולה להירפא, גם אם אני לא יודעת איך, בטוח שמישהי הצליחה כבר, אני אמצא כבר את המישהי הזאת, בטוח יש איזה משהו, איזה טכנולוגיה שעוד לא, הרופא הזה עוד לא שמע עליה, או איזה רפואה קדומה שהרופא בכלל לא מכיר כי לא לימדו אותו, כן? להחזיק עוגן. אני אומרת לכם, יש הרבה מה לעשות. אז, את פעם ראשונה רואה אותי היום? איזה יופי. אני כבר 16 שנה מדברת על ריפוי של אנדומטריוזיס, אז עכשיו אני אגיד רגע, איך אני עושה, איך אני עובדת, ואיפה אפשר למצוא אותי עוד. אז קודם כל, זה מה שאני עושה, אני היום מלווה נשים, שמתמודדות עם אנדומטריוזיס ומסעות ריפוי, אני בונה להם תוכנית מותאמת אישית, שמכילה אוסף של אלמנטים יומיומיים שאני יכולה לעשות בעצמי כדי לתמוך בבריאות שלי, משבעה תחומים עיקריים של תזונה, תנועה, התנהלות אגן בריאה, חומרים, שינה, סדר יום וגוף ונפש, ואנחנו עושות את זה ביחד במשך 3 חודשים, בדרך כלל בתוך 3 חודשים אנחנו רואות הרבה דברים מגניבים שמשתנים לטובה. אני עושה גם סדנאות, אני עושה קורסים, יש לי קורסים אונליין, האג'נדה שלי לימוד עצמי, טיפול עצמי, כי אנחנו יכולות, אני לא רוצה שנשים תהיינה תלויות באחרים בריפוי שלהם, אז יש לי אתר תוכן, האתר הזה מכיל המון מידע שבהתחלה היה קיים בקבוצת הפייסבוק שלי, המידע הזה חינמי והוא שלכן, לקרוא, ללמוד, יש לי ערוץ יוטיוב שיש בו עשרות, אני לא יודעת, אולי כבר עברתי את 100, עשרות הרצאות, שיחות, מלא מידע לפי נושאים שקשורים לריפוי, מכל הרבדים והגוונים והתחומים, גם ריפוי של אנדומטריוזיס וריפוי בכלל, כלים, אפילו הכלים הכי פשוטים, לא מזמן העליתי בקבוצה סרטון של איך להפוך מחבת למחבת נונסטיק, ושאלו מה קשור לאנדומטריוזיס, כי הקשר הוא חומרים, הקשר הוא רעילות, אנחנו רוצות להפחית רעילות בחיים שלנו, הנה עוד אמצעי, אז מלא מידע, מלא כלים חינמים, ובאתר שלי יש גם כמה קורסים קטנים, חמודים, זולים ומופלאים לעבודה עצמית, וזהו, ואפשר ללמוד, יש מאיפה, תודה לאל. אני אשתדל לעשות את הוובינרים האלה עכשיו באופן קבוע, בשאיפה שלי זה פעם בשבוע, אבל זה לא יקרה פעם בשבוע הקרוב, כי יש לי בר מצווה לבן, ברוך השם, שעה טובה, אבל החל מעוד שבועיים אני אשתדל לעשות את זה באופן קבוע, אני לא יודעת לגבי היום, הרבה בנות פנו אליי שיום שישי לא נוח להם, אז נראה, אני ארגיש את זה, כמו שאמרתי בהתחלה, אני גם מרגישה את זה ומחפשת את הדרך שגם מתאימה לי, אז יכול להיות שננסה פעם אחת לעשות באמצע השבוע בערב, ואז נראה מה יותר זורם, מה יותר נכון, וככה נתקדם. זהו, האם יש כאן שאלות אחרונות, או מישהי שרוצה לעלות ולהגיד משהו בקול? אם כן, אז מוזמנות עכשיו, ואם לא, אז ממש תודה, גם לכל מי שהיו כאן בזום, תודה לרחלי שמלווה אותי ועוזרת לי עם החלקים הטכניים ובכלל, ותודה לכל מי שצופות בנו וצפו בנו בלייב. אני אחרי זה אדביק גם קישורים בתגובות של הלייב, וההקלטה הזאת גם תעלה ליוטיוב, ויהיו בה את כל הקישורים החשובים. זהו, עד כאן ממני, שבת שלום יקרות, ותודה רבה, שיהיה לבריאות ובהצלחה. ביי ביי, כל טוב.